שמי מאיה ואני מורה לעיצוב שיער בבית הספר אורט בית הערבה, וזאת יובל המקסימה, יובל גורדון, תלמידה שלנו במגמת עיצוב שיער. אנחנו רוצים להדגים לכם היום טיפול בשיער מטולטל, כבר מתחילת התהליך, שזה אומר משטיפת השיער. אז נמצאת איתנו כאן עניה, והיא תעזור לנו והיא תהיה המודליסטית שלנו. נתחיל בשטיפת השיער, מבצעים בעצם את החפיפה, שזה הטיפול הראשוני, חפיפת השיער, ומיד אחר כך אנחנו נניח מסכת הזנה על השיער. שלב ההנחה של המסכה הוא שלב מאוד מאוד חשוב. מסכה בעצם זה החומר שבעצם נותן לנו לחות והזנה לשיער. המוצר הזה הוא מאוד מאוד חשוב, הוא מרכך לנו את השיער ומטפל ומזין לנו בשיער. אז עכשיו יובל תדגים לכם איך מניחים מסכה בצורה נכונה. לוקחים כמות מכובדת בערך של כף קדושה, מורחים על הידיים ואז מניחים על השיער. אנחנו בעצם מזינים את השיער, מאסים את השיער עד שהחומר חודר לתוך סיב השערה ומרקם השערה משתנה. טיפ חשוב לגבי הנחת המסכה על השיער הוא בעצם לא להניח את המסכה על הקרקפת של השיער, מסיבה אחת פשוטה, שברגע שאנחנו מניחים את המסכה על הקרקפת של השיער, בעצם נוצר לנו סתימה של הנקבובית והשיער משתמן יותר מהר. לכן רצוי להניח את המסכה רק על קצוות השיער. בכדי להחדיר את המסכה עוד יותר טוב לשיער, אנחנו יכולים להשתמש בהברשה במברשת. שלב השטיפה של המסכה. בשלב זה חשוב מאוד לשטוף את השיער בצורה יסודית ולא להשאיר שאריות של מסכה על השיער. עד שמרגישים שהשיער רך, נקי, ללא תחושה שמנונית. שלב ההברשה של השיער לאחר החפיפה הוא שלב מאוד מאוד חשוב. לכן רצוי לסרק את השיער במסרק שהוא רחב שיניים, שיש לו שיניים רחבות, אוקיי? ככה אנחנו לא יוצרים נפח בזמן הסירוק. שלב הנחת החומר על השיער, קרם לשיער מטולטל. אנחנו מפזרים את הקרם על השיער בצורה שווה, מתחילת השיער ועד לקצה, מנערים, מקבצים את השיער בקצה, בדיוק כמו שיובל מדגימה לכם עכשיו. שימוש במכשיר לעיצוב טלטלים נקרא דיפיוזר. את הדיפיוזר אנחנו מחברים אל הפן ביחד, ואיתו אנחנו מעצבים את הטלטלים בצורה כזאת. אנחנו מפעילים את הפן בצורה הלא חזקה ביותר, מניחים כמות השיער בתוך הטלטל, ועובדים בתנועות סיבוביות. התפקיד של הדיפיוזר הוא בעצם לבנות את הטלטל, לעצב אותו, ומה שבטוח זה להוריד נפח